תחשבן, רומן. אסור ביחד. המון נשמות. הוא מרביץ אותי כבוד בהגנה. לא, הוא משתפר. היי שרון, במבה. לפגוע. שיהיה ברור. לא, זה חלש מדי, חייב להרביץ את קצב. שלא תתראה רומן, לא ירביץ יותר חלש שנתת תרביץ חלש. זה לא. רק מקום בפנים, רומן. לא לוותר. אבל זה בור. זה. יותר מדי יומן. לא, זה חלש, רומן. כנס עם כל יותר המשקל. חזק. בדיוק. יופי. זה משקל. נטל ראש. שתיים גבוה. ורומן. לא חזק מדי. זה הניסיון, רומן. צא, אל תחשבן. חזק. שים משקל, יש לך כוח, שים משקל בפעם אחת. זה הכל, שים משקל. עוד ידיים, שתחרר. לעלות את כמות המכות קצת. צא רומן, צא, חזק. חסר הבא, זה בבלפור. אתה בצ'ק הוס, לפטוק מהר, בלי הפסקה. יאללה רומן! בדיוק. אל תחשבן לו. דף קדימה. תתאמן. כן. שב על הרגליים. תתאמן קשה. קפל ברכיים בקו קרוב. קפל ברכיים שתהיה בפנים. סתם דוחף, עזוב את הדחיפות. תתאגרף. לא יוצאת רבע שעה מכה, קדימה. הנה, הזמן בורח. רומן, תן. רומן, זרוק מכות. כן. לא לפצץ. תזרוק מכות, לא לפצץ. טיק-טק. כן, מה עוד? כן, מה עוד? צא. כן, עוד פעם. הלאה. לא, עזוב שטויות.